פה, ואני 64 שנה ביירות, ואני כתבתי איזה שיר על השכן. יש לי שכן על ידי שהוא אוהב חתולים, וקוראים לו ארון מים. הוא בא להתקרב לכיוון הבית, הוא ראה את החתול באמצע הכביש, וזה חתול שלו מסכן כולו דם. הזמין מונית דחוף ולקח אותו לרופא, והרופא אמר לו, אם אני לא מוריד לו את הרגל הוא לא יחיה. הוא אמר לו, לא מעניין אותי העיקר, אני רוצה לראות אותו שהוא חי החתול, וזה יעלה לך 1,500 שקל הטיפול שבוע אחד שלם. ואמר לו, זה לא חתול שלי, כי אם היה אומר לו זה חתול שלו, היה גובה ממנו 1,500 שקל. הוא אמר, העיקר שתציל אותו, יש לי רק 500 שקל, ואני מוכן לתת. והרופא הסכים לקחת את 500 שקל. מה זה קורה? והחתול מסתכל על הפנים של ארון, הוא בוכה, ארון יוצא לו דמעות מהעיניים. מסכן, חתול בוכה. ובקיצור, אני לא איממתי את זה, והוא הביא לי את החתול, וראיתי את החתול עם 3 רגליים, מסכן חתול! אבל אולי הציל לו את החיים של החתול. זה לא משנה, אפילו שזה לא בן אדם, תראה מה זה, אפילו חתולים נשארים בלי רגליים. בראבו!